טוב, אנחנו נמצאים קרוב לראש השנה, חברים יקרים. ימים ממש מרוממים, מרגשים, לא יודעת אפילו מה לדבר, אבל חשבתי להתחיל איזו שאלה די ידועה, ולתת איזה כיוון שהוא מאיר לנו קצת את היום הזה. שאלה ידועה, אנחנו מתחילים את עשרת ימי תשובה בראש השנה, מסיימים את עשרת ימי תשובה ביום כיפור, ולכאורה, ראש השנה אנחנו ממליכים את השם. יום כיפור אנחנו מבקשים כפרה ומחילה. ראש השנה מקפידים בכלל להזכיר חטאים. לכאורה, הסדר צריך להיות הפוך. יש היגיון גם להגדיל הפוך. קודם נתנקה, ואז נמליך את המלך. אנחנו קודם מתקלחים לפני שהולכים להמליך את המלך. לא מגיעים מלוכלכים למלך. אתה רוצה להמליך את הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה זה. תגיד נקי, תגיע מסודר, תתקונן. אז נכון, היה את אלול, אבל יום כיפור הוא הכפרה הגדולה. אז בואו נעשה יום כיפור, ואז אחרי שאנחנו נקיים, אז נלך ונמליך את השם יתברך. התשובה שידועה זה תשובה שאומרת, רצה הקדוש ברוך הוא זוכות את ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע שזה הסדר הנורמלי. אבל כיוון שאם אתם תבואו לפניי, לפני שהמלכתם אותי, אין לכם את הזכויות עדיין, זה סכנה. בואו, אני נותן לכם עוד זכויות לפני שאתם עושים, קחו זכויות קצת, ואז יש סיכוי שבעזרת השם, בזכות ההמלכה, בזכות זה, אז אתם תחתמו לחיים טובים ביום כיפור, ביום כיפור יהיה לכם מחילה וכו'. זאת אומרת, בעצם זה הסתכלות מאוד מאוד שמצד הבן אדם, מצד השפע האלוקי לאדם, יותר טוב להעריך את השם. אני רוצה להעלות אולי כיוון קצת שונה ולקרוא איזה סיפור שהרב קרליבך מביא ומתרקו בקצרה ממש לגעת בנקודה היסודית בראש שנה. אני רוצה ללכת לכיוון שאולי גם מצד הקדוש ברוך הוא, מצד האמת האלוקית, לא מצדנו. מצד הקדוש ברוך הוא באמת אמיתי לבוא ולחולכים להעריך את המלך, כמה שזה נשמע מוזר. מספר רב שלמה קרליבך סיפור על רב לוי יצחק מברדיצ'ב. אני אקרא את הסיפור בקצרה בלשמה של רב לוי יצחק, של רב שלמה קרליבך. רב לוי יצחק מברדיצ'ב הודיע שהוא מחפש בעל תוקע. אדם שהתקע יצר בשופר בראש השנה. כמובן, כולם אמרו, צריכים לבוא, ראו לנסות, לזכות לתקוע יצר רב לוי יצחק. באים, נבחנים, מתכוננים, מקווה וזה, להראות, אולי נזכה להיות אצל רב לוי יצחק מברדיצ'ב תוקים. רב לוי יצחק אחד שואל אותו, מה אתה מכוון? הוא אמר לו, אני מכוון, כוונות הארי, כוונות הבעל שם טוב, כל הכוונות שיש. אחד אומר לו, אני חוזר בתשובה לפני, וכו' וכו'. באו מקובלים, כל צירופי שמות. כולם, רב לוי יצחק אמר, אני מודה לכם באמת, אבל איך שאומרים היום, כך רב שלמה אומר, כלשונו אומר, אל תתקשרו אליי, אני אתקשר אליכם. בסוף מגיע לתורו של איזה מישהו, נזכה, מתבייש, אמרו לו, תבוא, אתה יודע לתקוע, תכנס, קראו לו מוישה לשואל אותו. הוא עומד שם בצוף, נו, דוחפים אותו, נו, אולי בכל זאת תיכנס, אולי תציע את עצמך. שואל אותו רב לוי יצחק, תגיד לי, מוישה, אתה תוקע יפה, שמעת, עכשיו תגיד לי, מה אתה מכוון? הוא אומר, אני מכוון, לא יודע מה להגיד לך, מה אתה חושב? ואדם הזה בכלל מכוון. הוא אומר לו, לא נעים לי להגיד על מה אני חושב בזמן שאני תוקע. אני פשוט אגיד לך. אני לא יודע את הכוונות, אין מושג מה צריך לחשוב. אני חושב על משהו אחד. אני חושב שיש לי שבע בנות, שזה... ואין לי שום אפשרות לחתן אותן. אין לי אף פרוטה. כשאני תוקע בשופר, אני תוקע, אומר ריבונו של עולם, תדאג לבנות שלי. רב לוי יצחק שמע את זה, אמר, אתה תהיה בעל תוקע. עכשיו יכול הסיפור בפשט הזוי. לכאורה אנחנו יודעים שאסור לך, אסור לבקש בקשות פרטיות בראש השנה. זה לא מתאים. ממליכים את השם, מה אתה בא עם... אבל רב לוי יצחק זיהה פה משהו אמיתי, ואני חושב שהוא מתאים לעניין הזה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אנחנו בראש השנה ממליכים את הקדוש ברוך הוא. אבל למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? שאלה אדירה. למה הוא ברא את העולם? המלא קלקול. למה הוא ברא אותנו עם נשמה גבוהה כזאת, שנמצאת בגוף עם כל הצרכים והקשיים והלכלוכים שאנחנו אוספים במהלך השנה? החידוש הגדול, רצה הקדוש ברוך הוא לבנות לדירה בתחתונית. ככל שהאדם התחתון יגיע עם כל התחתוניות שלו. כאילו, עם משהו קיים, מה שהתחתונים, אם התחתונים צועקים, המלך קיים, אז המלך בעולמות העליונים באמת קיים. אנחנו מגיעים לראש השנה עם הלכלוך, וצועקים עם הלכלוך, המלך קיים. ברגע שאנחנו ממליכים את השם עם הלכלוך, אז באמת המלך קיים בעולמות העליונים. ולכן לא נחכה ליום כיפור. ולכן אותו בעל תוקע, הוא, נכון שהוא צועק על הקישקע של הבנות שלו, שזה באמת דבר מאוד מאוד עצוב שאין לו כסף, אבל הוא בעצם צועק אומר, אני ממליך אותך גם על הבנות שלי, גם על החתונה של הבנות שלי, אני יודע שזה אתה. ולכן אני מגיע בכוונה הזאת, רבי יצחק אומר, זה מה שינצח, זה התקיעה האמיתית, זה ראש השנה, אנחנו באים לראש השנה ואומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא התנקנו עדיין, אנחנו לא יודעים איך להתנקות, אנחנו ממליכים אותך ואנחנו יודעים שזה רצונך, שגם המקום הכי נמוך תהיה מלכותך. הוא אומר לה, אם המלכנו אותך במקום הכי נמוך,
אז מילא כבר עולמות העליונים יודעים הרבה יותר איך להמליך אותך. ולכן יום כיפור יבוא אחר כך, כי מצד הקדוש ברוך הוא, ההמלכה האמיתית, שגם האדם הנמוך והמלוכלך והחוטא, צועק, השם הוא המלך. שנזכה להמליך את השם בראש שנה ובמילא לכל השנה כולה, שיהיה שנה טובה ומתוקה, כתיבה וחתימה טובה לכל ישראל, לאט ערכים טובים, כל עם ישראל, שלום שלום.